שלום לך, מיכאל פואה. אפשר להגיד הרב מיכאל פואה? עדיף מיכאל. נכון, עדיף, אבל אפשר להגיד הרב מיכאל פואה, נכון? אמרתי עדיף, מכבד אותי. הסכמת, אני מכבד אותך, מיכאל פואה, שלום לך. תשמע, אתה לא מעט זמן מנהל מלחמה, איך נכנה אותה? אני לא רוצה להגיד מלחמה נגד הלהט"בים, אבל נגד ההתקבלות של הלהט"בים. ההגדרה הזו מקובלת עליך? לא, לא מדויקת. אז תגדיר אתה. אני מנהל מלחמה כנגד הכפייה הלהט"בית. כפייה? כן. כשאדם מגיע... אני רוצה להבין את המילים כפייה. מכריחים אדם להיות להט"בניק? לגמרי. מכריחים אותו להזדהות עם זה, מכריחים אותו לתת שירות שנוגד את דתו ואמונתו. ובמקרה שלנו, כשהוא מגיע למשרד שהוא עובד בו, או נניח סוהר בבית הסוהר, או אפילו אסיר, פתאום הוא מגלה שהוא ביחד עם ארגונו מזוהה כתומך להט"ב, כי משנים את הלוגו של הסמל שלו, של מדינת ישראל במשרד החוץ, של משרד הרווחה, והופכים אותו לסמל של להט"ב, כאילו אין ממלכתיות במדינת ישראל, וכל מדינת ישראל היא מדינת הלהט"ב. אני מנסה להבין, אדם בא לעבודה, ומעל מקום העבודה יש דגל, נניח ישראל, ובצד הדגל הזה גם כן הדגל הלהט"בי, התלת צבאי או משהו, אני לא יודע כמה צבאים יש שם. למה זה צריך להפריע למישהו? כי... איפה הפרעה? בוא נניח שבמקום הדגל הזה היה שם דגל שקורא להקים את בית המקדש, או דגל של חב"ד, או כן, יהדות, או משהו כזה, הרי... ברור לך שכולם היו מסתערים ואומרים הדתה וזה לא מייצג אותי, ומה פתאום שבמקום ממלכתי יציגו משהו שהוא נמצא במחלוקת ציבורית מאוד מאוד כבדה, לא רק שהוא נמצא במחלוקת ציבורית כבדה, הוא מבטא משהו שהוא לדעת רבים, הפך מהעולם היהודי, אנחנו במדינה יהודית. טוב, תכף אני רוצה לפרק את הנקודה הזו. אני רוצה להגיד לך, פה יש נקודה שאני אומר לעצמי, וואלה, נקודה. כלומר, היות וזה שרוי במחלוקת, זו נקודה חשובה בעיניי. היות וזה שרוי במחלוקת, אתה אומר, בוא לא נכניס את העובדים עכשיו ונביא להם את המחלוקת לתוך מקום העבודה, עוד יתחילו לריב על זה מאומה, נכון, ואי אפשר לעבוד ואי אפשר, נכון, שום דבר ככה. בטח בסמלים ציבוריים, אוקיי. שיש לגביהם הוראות מאוד מפורשות, שהם צריכים לבטא את הממלכתיות, ולא דעות של שר כזה או אחר מבחינה פוליטית. שאלה לי אליך. אתה מדבר על דברים שמתנגדים ליהדות. אני, כשזה מגיע למילים היהדות, תמיד יש לי בעיות עם זה, כי אני צריך לשאול היהדות, איפה? מתי? רגע. אם היית אומר לי הלכה, הייתי חי עם זה מצוין. אין בעיה, אני אתקן את זה, לא רק להלכה. אני אגיד היהדות בעיני חלק מהאנשים. בסדר, אני מקבל את זה שיש אנשים שחושבים אחרת. נכון. אבל ברור שיש מספיק אנשים שחושבים שזה... מבטא משהו שמאוד פוגע בהם, מאוד מכעיס אותם, מאוד לא מבטא אותם, ובמקומות ממלכתיים... אתה יכול להבין... עכשיו, כשיועצת משפטית לממשלה מקבלת פנייה, ואומרים לה, הגיע חודש הגאווה, משרדי הממשלה שמים את הסמלילים, כן, את הלוגויים שלהם, בצבעי הלהט"ב, זה פוגע בנו, זה מפריע לנו, יש ציבור, אנחנו קוראים להוציא הנחיה, והיא אומרת, לא, לא, הכל בסדר, אתה יודע מה זה באותו רגע הזכיר לי? לא. הזכיר לי את הדיבר השביעי בחוות החיות של ג'ורג' אורוול. כשהחזירים השתלטו על חוות החיות, היו שם שבע דיברות. זוכר. הדיבר האחרון היה כל החיות שוות. אבל בשלב מסוים זה כבר לא טעם את המציאות, ואז יום אחד החיות גילו בבוקר, כל החיות שוות, אבל יש שוות יותר. כלומר, התחושה הזאת שיש אנשים שהמערכת המשפטית מאפשרת להם הכל, וברור לגמרי שאם יום אחד השר איתמר בן גביר ישים איזה דגל של הר הבית על משרדו, אז לא יעברו שתי דקות והוא יקבל מכתב בהול להסיר את הדגל, התחושה הזאת לא מרפה ממני. אתה זוכר שאני דווקא הסכמתי עם הנקודה הזו של הבאת המחלוקת לתוך מקומות עבודה והתכנסות במדינה וכל מה שאתה רוצה. אבל אני רוצה להעלות שאלה מכיוון אחר. אני בצנעה
מטיף, אני שם את זה במרכאות גדולות, לקצת יותר התעדשות בחברה הישראלית. חסר לנו תבלין של אדישות. עכשיו, אדישות זו מילה מסוכנת, כי אדישות זה גם חוסר אכפתיות, יחיו הם איפה שאני, ואני חי איפה שאני... מילה מסוכנת, אבל בכל זאת אני חושב שיש, אני יכול להגיד אינדיפרנטי, יהיה יותר טוב. הישראליות היא מדי אכפתית, כל אחד רוצה מהשני משהו, החרדים רוצים משהו ממך והוא רוצה ממנו, ואני כל הזמן אומר, רבותיי, הגיע הזמן שהחברה הישראלית תפתח בתוכה ממד של אדישות. אני לא אתעניין בך, תועיל נא אל תתעניין בי מדי הרבה, ולי לא כך אכפת, ושלך לא יהיה אכפת, ואני רואה שאני מצחיק אותך, יאללה, דבר. דווקא ממך, שאמרו על כל ישראל ערבים זה בזה של ה... אני דווקא רואה, אני מסכים איתך שיש הרבה לחץ. ואפשר למתן קצת את הדברים. תביא לי את זה, בבקשה. אבל המקור, הבסיס של האכפתיות של האחד מהשני, של הרגשת הערבות ההדדית, של הרגשה... אין הרגשת ערבות, יש אכפתיות, לא ערבות. יש גם הרגשה של ערבות. בוא נגיד ככה, הרבה אנשים... יכולים לעצום את העיניים, אבל כשזה מגיע בסוף, ואנשים משלמים גם מחירים, כן? אני אתן דוגמה מאתמול, אותה הרגשה של השווים יותר, בסדר? אתמול התפרסם פסק של בית המשפט הגבוה לצדק בנושא בית החולים לנדו. נהדר שאתה מעלה איזה, נהדר. ובזה נגמור אגב את ה... אין בעיה. מה אומר, מה קרה שם? בית החולים לינדו שהוקם על ידי האדמור מצאן, שבטח שמעת, שיקל את משפחתו בשואה, שיקם, נכון. וכתשלום נדר בנה בית חולים פרטי בנתניה, שמשרת נכון, את כל תושבי נתניה נכון. והעשר. וגם פה אתה נגד פסק הדין של בית רגע, המשפט. רגע, פנתה אישה לבית המשפט, וטענה שהיא פנתה קודם לבית החולים, שהיא רוצה הפריה חוץ גופית. אבל אחד מהכללים של בית החולים הוא שהוא עובד לפי הלכה, זה בית חולים פרטי, זה התקנון שנקבע לו. והאישה הזאת לא נשואה, אמר בית החולים, אני הפריה גופית עושה רק לזוגות נשואים. זה, רגע, אני רוצה זה להבין, הכלל שלי. אני רוצה להבין את הכלל ההלכתי שאיננו נהיר לי כל צורכו. לא, לא חשוב אתה, לי פה, לא, אני לא, חשוב. לא, לא, לא חשוב לי כרגע, אני לא רוצה להיכנס לדיון ההלכתי. אני כן. רוצה לדון בחופש העיסוק של בית חולים, לומר... יש דברים שמנוגדים לתפיסת עולמי, אל תכפו עליי. עכשיו, בוא נבדוק את המאזן שעמד בפני בית המשפט, כן? האישה הזאת, יש לה בית חולים בהלל חדרה. יש לה בית חולים בכפר סבא. היא יכולה לעשות את הטיפול הפריה הזה, שהוא לא טיפול מציל חיים, כן? הוא טיפול של עובר. והיא גם עשתה את זה. יש לה כבר ילד היום, כן? אבל היא נפגעה. היא נפגעה כי... זו הנקודה. או, עכשיו בוא תקשיב למה... איך, לא, לא, איך, אתה לא יכול להשמיע לי משהו. איך לא, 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 איך אני אקריא. איך השופטת לא, ענת ברון מדברת על הפגיעה. בסדר. מה הפגיעה? הפגיעה היא שסגירת הדלת בפני נשים שאינם נשואות מבטאת אמירה מתייגת את כל אותן משפחות חדשות כפסולות ונוחותות ביחס למשפחה מסורתית. כלומר, בית המשפט החליט שהוא יש לו צד בוויכוח, עכשיו, בגלל זה תיסגר היחידה להפריה חוץ גופית כנראה, כי בית החולים לא יעשה משהו בנוגד להלכה, ויפגעו כל אותם נשים שעד עכשיו יוכלו, זה לא מעניין את בית המשפט, והוא אומר את זה. רק נסיים, 60 מיליון תביעה, זה יכול לפגוע בבית החולים, בתפקוד שלו, זה יפגע בכל תושבי נתניה, זה לא מעניין. ערך השוויון, האישה המסכנה שכבר יש לה ילד, נפגעה. מיכאל, יש לי הפתעה מרה בשבילך. כן. אני מקווה שלא תכעיס אותך. אין בעיה. קרה לך הרבה פעמים שבשידור חי שכנעת מישהו? לא, תגיד לא שזה יהיה טוב. קרה כמה פעמים, אבל לא, לטובתך. אני רוצה להגיד לך משהו, בעניין בית החולים שיניתי דעתי. אני שמח לשמוע. מכמה טעמים, וזה גם יושב אבל על הדרישה שלי להגברת האינדיפרנטיות, האדישות. האדישות היא מילה לא טובה כאמור. כלומר, אם, אני לא חשבתי על זה, אותי זה הרגיז, אבל
עכשיו שאתה אומר לי, רגע, בעצם מסביב יש עוד בתי חולים, וזה קרוב מאוד, אני מכיר את האזור מצוין, כל אחד מכיר ויודע. שניים, אם יש בית חולים שהוא בית חולים שנוסד על פי תקנון וכיוון מסוים, והרבי יצד אותו וכך הלאה וכך הלאה, מי נראה לכבד את ההיווסדות של בית החולים, את מקורותיו וגם את מה שאמרת לי. חוץ מהעניין של הנזקים הנוספים, אז יש לי הפתעה בשבילך, שכנעת אותי, בעניין בית החולים. מאחור. זה כבר הרבה, לא? צעד גדול. מיכאל פואה, תודה רבה לך. תודה רבה גם לך. אני שמח שבאת, וכשיהיה לך עוד דברים להגיד לי ושאנחנו פה נשמע אותם, אתה מוזמן. שמחה. תודה. תודה רבה לכם ולהתראות. תודה.